מיונז הוא רק הטבלון, כי אתה מרגיש את המיונז, אתה אוכל, אתה מרגיש, בייחוד אצלכם, אצלכם, אני אומר אצלכם, אני לא יודע למה, כי אתם מגזימים במיונז, אתם שמים בלי הכרה. שנייה. כי זה הרוטב שאתם מכירים, אתם לא מכירים צ'ילי חריף. אוקיי, מכיר סלט כרוב עם מיונז? כן. למה אתה לא קורא לו סלט מיונז? אתה צודק לגמרי, אתה לוקח אותי. אתה מבין, אתה מכניס את עצמך לבורות? לא, אני לא מכניס את עצמך לבורות, אני אומר עכשיו.